לא מחלות, ולא סבל, ולא בתי חולים, ולא משברים, ולא דיכאונות, כן? ולא כל הדברים הרעים שאנחנו רואים בעולם הזה, לא. מה זה החיים ולא משברים? מה זה חיים ולא משברים? חיים זה... זו שאלה? זה יהיה כאילו מה? אז זהו, אנחנו לא יכולים להבין אפילו את הטוב הזה. אנחנו כל כך שקועים בתוך המציאות השגויה שלנו, שאנחנו... זה נשמע כמו סבל, לא יודע. מה סבל? שזה מושלם? כן, כאילו אתה לא חווה שום רצון, לא רואה, אתה לא חווה שום... אתה לא יכול לחוות באמת את הטוב הזה כי טוב. אז מה אומר הרמח"ל? אנחנו לא שואלים רע. אז מה אומר הרמח"ל? ההתמודדות שלנו לא תהיה בין טוב לרע. היא תהיה בין אמת לשקר. היא תהיה אחרת. משיח בן דוד, אחרי התיקון של החטא של אדם הראשון, יראה לנו מה היה האדם הראשון צריך לעשות אילולי חטא, ולאיזה גברים הוא היה יכול להגיע אילולי חטא. זה התחילה בעצם, לא? העבודה של אדם הראשון הייתה בעצם להתפלל, כאילו זהו, כל הכל כך. לעובדה ולשומרה. מה זה לעובדה ומה זה לשומרה? זה בדיוק מה שהמשיח בן דוד יצא להראות לנו, מה האדם הראשון, קודם כל צריך לתקן את החטא של האדם הראשון, ואחרי זה לראות מה התפקיד של האדם הראשון היה, אם הוא לא היה חוטא, כי הוא היה לו תפקיד, גם בלי לחטוא. אבל איך יכול להיות לו, נגיד, אמרת שעכשיו הוא יכל להגיע לגבהים יותר גבוהים, אז זה אומר שהיה לו התקדמות באיזשהו מקום, בלי לחטוא. כן. בלי כאילו לעבור את השטועה של... בדיוק, בלי לחטוא, בלי חטא. והוא עדיין היה עולה ועולה. הוא עדיין היה יכול להמשיך לעלות ולעלות, והייתה שם תנועה, ולא היה שם משעמם כפי שאתה חושב. כדאי, הייתה שם דינמיקה, שאתה צריכה לראות. ואיזה מסתדר עם זה שבעצם יש לנו כלל שאומר שמדבר תמי לא יכול לצאת לדבר אחרות. שאחרי שאנחנו מתוקלים, כאילו... חוץ מדבש דברים. אנחנו לא מדברים על דבש... אוקיי, בסדר, אני אומר עוד פעם שזה לכל כלל שיוצא מן הכלל. נכון, אבל היוצא מן הכלל לא מלמד על הכלל. בסדר, לא מלמד על הכלל, אבל פה... אז מה בעצם אנחנו אומרים? בעצם בתוך גוף כאילו, בעצם שהוא מקולקל לכתחילה, בתוך כלי שהוא שבור לכתחילה, כאילו שהוא חלק מנשמת האדם הראשון, אתה יודע שבעצם כל אחד מאיתנו בעצם חלקיק מזערי של בעצם של גופו של האדם הראשון, משם יבוא מישהו שהוא יהיה יותר גדול מהאדם הראשון בעצם? אם אני רק אזרום, נכון. לא היה לגמרי, רק שואל. אני אענה לך לשאלה. תראה, הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, היסוד שלו הוא אחד. נבשרי אחזה אלוהה. אנחנו לא יכולים להבין את האלוקות, אבל כל מה שאנחנו נבראנו, נבראנו בצלם אלוקים, כדי שנוכל מתוך הצלם הזה להשליך על ההנהגה האלוקית. ולכן כל הזוהר בנוי על יסודות של, אם תשים לב, של צלם. צלם אלוקים. למעשה כולנו היינו ניצוצות בתוך האדם הראשון. חלק היו ניצוצות באיברים פנימיים, חלק באיברים חיצוניים, חלק בראש, חלק ברגליים, כן? אבל שים לב, העם היהודי זה נשמת האדם הראשון. יש לך גם נשמה, יש לך רוח, יש לך נפש, יש לך גוף. יש כל מיני דברים. אדמות העולם נחשבים לגוף של האדם הראשון. אבל העם היהודי עכשיו לנשמת האדם הראשון. והנשמה נמצאת, לא רק נמצאת רק בראש, היא אומנם מתגלה במוחין, אבל היא מתפשטת ומהירה בכל האיברים. עכשיו, ברגע שאנחנו, ברגע שהאדם הראשון חטא, כולנו חטאנו. כולנו חטאנו. וכל אחד מאיתנו, לכן איוב, הרבה פעמים כשהוא חוטא ומקבל את כל האנשים, הקדוש ברוך הוא שואל אותו, והוא מתחיל להתמרמר. אז הקדוש ברוך הוא שואל אותו, איפה היית ביוסדי הארץ? אתה יודע להגיד לי איפה היית באדם הראשון, איפה היית אחוז באדם הראשון? כשאתה מדבר או פוצע את פיך, אתה יודע כמה אתה היית שותף בהחלטה לחטוא באדם הראשון? כי יש אנשים, יש נשמות שקשורות יותר למוח של האדם הראשון. לא יודעים מה. נכון, לא משנה שאתה לא יודע, אבל יש עובדות. גם אם אתה לא יודע, יש סיבה למה אתה לא יודע, אבל אני מדבר על הסיבה אחרי זה. אבל בכל אופן, מבחינה עובדתית, היית איפשהו אחוז. יש אנשים שהיו אחוזים בראש, יש אנשים שהיו אחוזים ברגליים, או לא משנה, בידיים, באיברים אחרים. אז היית יותר, יכול להיות שהיית יותר שייך בהחלטה לחתום מאיברים אחרים, וגם יכול להיות שנהנית מהעבירה ומהמרידה מפרי המרד, יותר מהנשמות האחרות, ולכן אתה צריך לעבור דברים אחרים, והם מלכות נוגד מלכות חברתה אפילו כמלוא הנימה, והתיקון שלך זה לא התיקון שלו, זה לא התיקון שלו, זה לא התיקון שלו, ואתה לא יכול לשאול למה הוא ככה ולמה אני כך, כי כל אחד יש לו חשבון מול בורא עולם ממש. והרב גם אפשר להוסיף נגיד מהצד השני של המטבע,
שגם הזוהר אומר את זה, והארי הקדוש וכולי, שיש גם נשמות שככל שנשמה יותר גבוהה וגדולה, אז באמת היא באה ממקום, כמו שהרב אומר, יותר גבוה אצל האדם הראשון, וזה לא רק בכך אומר שהוא חטא יותר ונענה יותר מהחטא, אלא שהוא יותר נשמה כללית ששייכת לעם ישראל, ולכן הוא סובל סבל יותר בכל כל עם ישראל. בוא נאמר... יותר התנדב לקבל את צער השכינה של עם ישראל. יש גם נשמות שכשהאדם הראשון, לפני שהוא הרהר עבירה, פרחו ממנו ולא השתתפו בעבירה, במחשבה לחתור. כמו למשל רבי נחמן מברסלב שמעיד על עצמו, שהוא נשמה שפרחה מהאדם הראשון, בטרם האדם הראשון הרהר עבירה. אז יש כזה, יש כאלה נשמות גבוהות, שהם, כשהן יורדות לעולם, המטרה שלהם היא להדריך את האנושות, לשנות את הזווית של ההיסטוריה, הן באות לתקן עולם, הן לא באות בגלל עצמם, הן באות בשביל אחרים. אבל מה הפכמים לנו, כאילו? אנשים פשוטים שלא יודעים מהחיים שלהם, אני לא יודע איזה תיקון אני, מאיזה חלק, אני אומר, אני מתעסק בשכר ועונש. אני רואה שנגיד, אנשים עושים כל מיני דברים טובים, מקבלים על זה שכר, וזה בעצם, בפועל כאילו, זה בכלל לא משנה, כאילו. כי התיקון שלהם זה תיקון שלהם, והפקלה שלהם זה פקלה שלהם, ולמה שיתעסקו בזה בכלל, למה שבכלל... מה שזה עוזר לך זה דבר אחד, זה עוזר לך להבין למה אני כך ולמה הוא אחרת. כי כל אחד, ברגע שאתה מתחיל להבין שיש שוני בין בני אדם, יש שוני בתכלית שלהם, בתיקון שלהם, אתה יודע למה אתה נולדת להורים X ו-Y, ולמה עם תנאים סוציו-אקונומיים כאלה, ולמה עם אחים כאלה וכאלה, ולמה ההורים האלה צריכים בדיוק לגרום לך סבל כזה או אחר, או לעבוד על המידות האלה ואחרות, זה הכל מדוד לפי התיקון שאתה צריך לעשות כדי להגיע להשיג את התכלית. וזה מדוד. כחוט השערה. וכשאתה בא, וכשאדם בא ומתלונן, הוא אומר, רגע, ריבונו של עולם, למה אני ולמה אני? אומר דוד המלך, כל רעמך בגלגל. תתלה את זה בגלגול. אתה מתלונן למה בדיוק ההורים האלה, ולמה כך, ולמה תנאים האלה, ויכולתי לחיות במקום אחר, אולי אפילו לעבוד את השם יותר טוב. נתלה את זה בגלגול, כי בעצם כולנו פה לא חיים פעם פרק חיים אחד, אנחנו חיים הרבה פרקי חיים. חלקנו אולי היינו פה עשרות פעמים, ואולי היינו שותפים לכל מיני, בכל מיני סיטואציות. ועברנו מה שעברנו, בגלגולים האחרים, ומתנו בלי תשובה. ולכן, כשאנחנו מגיעים לפה, אז אנחנו יכולים לעשות תשובה על מה שאנחנו עוברים בעולם הזה. אבל אם תשימו לב הסידורים הספרדיים ביום כיפור, אל תביא לידי גלגול, לא בדומם ולא בצומח ולא בחי ולא במדבר. נשמה, אני אספר לכם דבר אחד, אני זוכר שהייתי בארצות הברית, נסעתי ב-I-95, וראיתי איזשהו רכב, קדילק מהדגם החדש, לא חזרתי בתשובה, זה מה שעניין אותי, מטוסים, ונצמדתי לרכב, והיה שם, זה דגם ממש חדש של קדילק, אבל הוא רק, היה איזה סטיקר שהוא שם על המאחורני. אז רציתי לקרוא מה הוא כתב, למה הוא קייר את הרכב. סטיקר על הקדילק. כן, סטיקר על הקדילק. זה נראה לי כאילו איזה חוסר צדק, איזה חוסר יושר, ממש עוול. נותנים לבן אדם כזה ושם סטיקר על הקדילק, אני הייתי צריך לקבל אותו, לא, או הייתי שומר ליתר אותו. לא משנה, אני נצמדתי לקדילק, ואני קורא, ומה שכתוב שם, I'm not a human being. וואו, לא, human being, הוא טס, ואני נוסע אחריו עם הונדה מנהלים, נצמד עוד פעם, לא, לא, בן אדם, מסתכל פנימה לראות, הוא לא יודע, אולי זה שם, אולי זה... מה כתוב? אני לא בן אדם. כי יש לו בפנים את זה שעושה לבד, נכון? לא יודע. ואז הצמדתי לעבוד פעם, בהמשך היה כתוב, I'm not a human being, I am a soul. And I'm experiencing human life for a period of time. אני חווה חוויה של להיות אדם רק לזמן קצר. כאילו, אנחנו חושבים שאנחנו בני אדם. אז יש לי חדשות בשבילכם. לכל החבר'ה שלכם, כל המשברים וכל הגלים, אתם לא בני אדם. אתם לא בני אדם. אמרו לזה פעם. אתם... בואנה, אתה לא בן אדם. אתה לא בן אדם. אתם נשמות טהורות. אלוקיי, אתה אומר, אלוקיי, אתה מפסיק. נשמה שנתת בי טהורה. אתה עברתה, אתה יצרתה, אתה מפתה. אנחנו נשמות טהורות. נשמה יכולה לחוות כל מיני צורות חיים. דומם, צומח, חי, מדבר. היא לא... היא יכולה לחוות, כמו שאומר האריז"ל, בשער הגלגולים. אז אם אתה באמת מזהה את עצמך כנשמה, כן.
שתי שאלות ממשך שחקים ממש בצד שאני מפריעה. א', שוב, על האיסורים, השאלת האיסורים בעולם הזה. כן. כאילו, מה שאנחנו, בצד ממש טיפה קצת ללמוד, אז למדנו מהסתורת הסוד, זוהר קדוש וכולי, ועל שם אותו בריא קדוש, שיש כל מיני סוגי סיבות לאיסורים, שיש, זה לא תמיד כפרת הבנות. עכשיו, אנחנו נוטים לחשוב שזה הכל כפרת הבנות, זה גלגול עם קודמים. זה גמרא מפורש לתורה. יש איסורים, ששוב, זה מה שמחזיר אותנו אותה נקודה, של המשמעות הגבורות שקשורות לגאולה השלמה, ושקיבלו, כל אחד מבינו התנדב בשמיים לקבל שער השכינה. נדבר על זה. ויש, וזה איסורים של אהבה, אנחנו לא רואים את זה בתור איסור שלהם, אז נראה לנו כאילו שמכה אותנו בכף או שאי אפשר בכלל לדמיין ולתאר, שכולנו חווים ומרגישים בחיים האלה, אבל זה בעצם איסורים של אהבה שאנחנו קיבלנו על עצמנו, לעבור צער השכינה, כל אחד עם החלקים שלנו, כדי לעזור לעם ישראל להגיע לגאולה, וכל אחד איתנו יש נשמות שקשורות אלינו. שנכון מאוד שהן לא היו צריכות לרדת לעולם, הן צריכות להישאר בגן עדן. והם קיבלו על עצמם לרדת לעולם כדי לסייע לקרב את הגאולה לכלל ישראל. זה נשמות כלליות. יש כאלה נשמות. אתה אומר שזה... יכול להיות שהיה את הדל נשמה. לא, אני חושב, כל מי שפה... היא ברור, היא ברור. היא אגב ברור שניתן. כולנו, זה מה ששמעתי מצדיק. זה נכון, יש נשמות כאלה שבאות לשנות את הזווית של ההיסטוריה, ואריזה כותב את זה מפורש. מה שישנם אנשים ש... יותר מזה, ישנם אנשים שהקדוש ברוך הוא, בוא אני אספר, אני אגיד לכם משהו שקשור לספר דצניותא, שאומר הגאון לוין. לא בשביל עצמו. כן, יש, אבל יש עוד משהו, שגם כן אתם צריכים לדעת כדי באמת להתנחם, כי הרבה פעמים אנשים נופלים ונופלים ונופלים. יש נשמות, יש למעלה משקולת, מתקלה. אם ראיתם פעם את הכתר, חוכמה, בינה, איך זה מסודר, את ה... אז יש נשמות שמידת הדין, כשהם נולדים, כשברגע הלידה שלהם נולדים, כשהמידות של השמאל שולטות בעולם. זאת אומרת שספירת ההוד, הגבורה והבינה שבצד שמאל, הן יותר כבדות, הן שוקלות יותר, והוא נולד בשעת הדין. הנשמות האלה, יש רשות, כך כותב בספר דצניותא, אבל לא מבין למביא את זה, שהן יורדות למטה, למטה, נלקחת מטעם הבחירה החופשית, ניתנת רשות לסטרה אחת להוריד אותם לשאול תחתיות, למטה, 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 למטה. ובאיזשהו שלב, כשנמצאים ממש למטה, אז מחזירים להם את הבחירה החופשית. למה? למה זה ככה? ואז, העבודה שלהם היא פשוט לקרוע את הבטן של הסטרה אחת, וכמו חץ מקשת, לעלות למעלה. כמו למשל, יהודה. יהודה איבד את שני עולמות. הוא היה גם בגלל המכירה, מכירת יוסף. וגם כי הוא ערב את בנימין, כל הסיפור של, גם הסיפור של תמר, אתם זוכרים? הסיפור של תמר. אז הוא איבד את שני העולמות, והוא ירד למטה, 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 ומה שקרה זה שהתפקיד שלו היה באיזשהו שלב, הוא יכל להכחיש, הוא היה אב בטים, ובא תמר ואומר, הקרנה, הוא יכל לשלוח אותה למוות. הוא יכל, כן, אבל... הוא יכל לצאת מזה באיזושהי צורה, הוא הודע. יהודה הודע. הצדקה ממני. הצדקה ממני, בדיוק. וגם, יותר מזה, גם בעניין של המכירה, כאשר הוא בא וערב את בנימין, והוא הולך ואומר, ויגש אליו יהודה, בי אדוני, אז הוא עושה תשובה למכירה. ומה שקרה זה שהוא קורא את הבטן של הסדרה אחת, ומעלה משם שני נשמות שנפלו, בזמן שהאדם הראשון חטא, לאדם הבליעל, את פרץ ואת זרח. ודרכו נבנה מלכות בית דוד. זאת אומרת, יש נשמות שהתפקיד שלהם כדי שהם ירדו למטה ויעלו יחד איתם ניצוצות מהשעות תחתיות, הם צריכים לרדת למטה, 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 שם נותנים להם את הבחירה החופשית, כן? ואז הם צריכים באמת לעשות עבודה. העבודה שלהם היא לקרוא את הבטן שעשית רח ולעוד איתם, ואז עולים איתם הרבה הרבה ניצוצות של קדושה, והם עושים תיקון לחטא של אדם הראשון. אז הרבה פעמים אדם, לא יודע, אני התגלגלתי גם כן בפרק החיים שלי והגעתי לנצרות, וירדתי למטה, וקבלתי לנצרות, והתבוללתי, ושם באיזשהו שלב התחלתי להתעורר בתוך הכנסיות. בתוך הכנסיות. זה המוזיקה. גיל 30 ו... אתה בא גם בית דתי? אני באתי מבית, בהתחלה שהיה עד גיל 9, היה בית מסורתי, אבא שלי נפטר מתקף לב. ואז הבית הלך ונעשה חילוני עד... אני למעשה למדתי אמנם עדיין בפנימיות דתיות,
אבל עם הגיוס לצבא, אז בכלל כבר לא נשאר שם דבר. קצונה, יצאתי לחוץ לארץ, התבוללתי פשוט, עברתי תהליך ההתבוללות. התעוררתי במסגות ה-32, משהו כזה. התחלתי להתעורר ב-32-33. וחזרתי חזרה לצבא. אני אומר עוד פעם, יש נשמות שעמד כלה, כמו דוד המלך. הוא 28 שנים, הוא חשוד הממזרות. האחים שלו לא רוצים ללמד אותו תורה. הם רוצים לשלוח אותו לראות צום כדי שהדוב והרים יחסלו אותו. וכך הם יפטרו מהממזר הזה. ולמעשה, אחרי 28 שנים, מה מתברר? מתברר שכאשר שמואל נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא למשוך מלך מבניו של ישי בית הלחמי, שבעצם אחרי שנגמרו כל הנערים, הוא בא למשוך את אחד מבניו של ישי, וכל פעם השמן לא יוצא מתוך השופר, הוא צריך למשוך אותו בשמן המשחה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב, והוא הולך הלאה ומגיע לבן האחרון ואומר לו, קלו הנערים? אומר לו, ישי, קלו. למה אתה אומר לי, קלו הנערים? הקדוש ברוך הוא אומר לי לבוא למשוך את אחד מבניך, ואתה אומר לי, קלו הנערים? הוא אומר, נזכרתי, יש לי עוד בן אחד שהוא ממזר, שהוא נמצא שם מאחורי הצום. ואז התברר שבעצם הוא לא ממזר. אבל 28 שנים הוא סבב מהאחים שלו, שפשוט רצו גם להראות את האימא, כי הם חשבו שהיא גם ניצבת, בגדה ובעלה, כן, זה מה שהם חשבו, אז אישה אמר לו, היא צדיקה, לא יודע מה קרה שם, תעזבו אותה בשקט. אבל אין הממזר אסור ללמוד תורה. מה אתה אומר? אין הממזר אסור ללמוד תורה, אבל זה כאילו... חשוב שהממזר תמיד חכם יותר חשוב במקום לראות בן הארץ. נכון, נכון, אבל מכיוון שהיא הייתה חשודה על אשת איש, למעשה היא הייתה נשואה לו, נשואה לאישי, והיא כביכול זינתה תחתיו, אז היא כביכול אמורה להיסכן. אז לא שבתו אותה. אז פשוט הוא השאיר את המצב ככה, אני לא יודע מה קרה שם, תניחו אותה, עזבו אותה. אבל הנקודה היא שה... הרב, למה דוד המלך היה צריך שובק משיח, או מלך משיח, היה צריך ככה לסבול? כאילו כל המסלול שלו היה חושך כף הכל הגמור. נכון. זה כאילו והוא שיש... משיח השם. נכון. למה? עכשיו שימו לב, אני אגיד לכם כך, תראו. יש אנשים, אתם יודעים להשלים את התמונה, שהם כשהם נולדים, אז הם נולדים כשהקף מוטט על צד החסד. המטכלה, המשקולת של המידות, של הספירות העליונות, זה ספירת הנצח, ספירת החסד, ספירת החוכמה. הקף מוטט... מה? הוא כמו עשיו בדיוק. כן, אז לא בדיוק כמו עשיו. לא. עכשיו תראה נסביר, תראה נסביר כאן, אני לא יודע איפה עבדות. יש הבדל בין מידת הדין שהיא הרס וחורבן למידת הדין שהיא תיקון עולם. מידת הדין של דוד המלך היא תיקון עולם. להתברע מעברי רצונו של הקדוש ברוך הוא כשעשה, בא בעצם להרוס, מה אתה אומר? עשה בשורש, היה טוב. בשורש שלו, אם הוא היה מתקן, אז הוא היה, כביכול עבודה שלו הייתה כמו יצחק אבינו. לכן יצחק אבינו טעה, והוא למעשה הוא רצה, הוא ראה שהוא מידת הדין, מרכבה לספירת הגבורה. והוא חשב שדוד המלך, המשיח, חייב להיות מצד הגבורות. בשביל העתיד לבוא הוא מתעטף ויושב בנצבים. נכון, אבל למה... בשורש יותר. המלכות מתוקנת על ידי ה' גבורות. המלכות, תמיד צריך, מלך צריך גבורה. אז כדי לתקן את המלכות והעולם, וזה העניין שבשבילה לתקן עולם ומלכות שדה, זה מה שאומרים, צריך ה' גבורות. אז הוא חשב שבאמת דוד המלך עתיד לצאת ממי מעשיו, כי... גם דוד המלך הוא מידת הדין, וגם עשיו היה מידת הדין, הוא אדמוני. אז הוא חשב שבאמת משם הוא עתיד לצאת משיח בן דוד. ולכן הוא, בגלל סגרון עבודה שלו, אבל הצייד בפי והצד את אבי, ואומר לו, אנחנו מעשרים את המלך, אנחנו מעשרים את התבן. ובאמת זה היה מצד, העלמה הייתה מצד הקדוש ברוך הוא בכוונה, אני תכף אסביר למה, לפי הזוהר. הרי אחת השאלות הגדולות שנשאלות באמת בפרשיות האחרונות, זה מה קורה לאבות שלנו? בא אברהם, מרמה את פרעה, ואומר, אחותי, אמרי נא אחותי. הוא לא יודע מה, או הייתה באמת אחותו, כאילו. כן, אבל אחותי בטובים, כל מיני. מה זה התרגיל הזה? למה הם חוזרים על התרגיל הזה עוד פעם אחר כך? כי יצחק שוב פעם מגיע לגרר, ואומר, מגיע לאבימלך, ומלך גרר אומר שוב פעם, אמרי נא אחותי. ולמה, גם אברהם אבינו בעצמו חוזר על התרגיל הזה. יעקב. ואיך יכול להיות שיעקב אבינו בא במרמה ולוקח את הברכה של אחי? עוד לא היה את השבטים, בלי ישראל. אבל איך אפשר להגיד תיתן אמת ליעקב? הוא איש האמת.
מידת התפארת. לכתחילה זה מגיע, לא? יש שולחן, לא? אומר את זה שזה יוצא גם ממולה. ברגע שיהיה משהו יותר טוב, מאוד בכל זה נגיע למשהו יותר טוב, בכלל לא מבין איך יכול להיות שפעם חיינו ככה בצורה כזאת. צודק, אני אתה אחוז. זה כמו... זה לא בעולם המושגים שלנו להבין את הטוב. אתה מדבר על זה שבעצם התורה תשתנה? לא. איך לא? יש לך כמה פרקים בעבודת בית המשכן וכל הקורבנות וכל זה שקורה? מה בעצם קורה? כאילו אנחנו היום אומרים את פרשת הקורבנות וכל העניינים האלה כי אנחנו מתגעגעים לתקופה שזה היה ואנחנו רוצים שזה יחזור. אז בעצם יגיע היום אתה אומר שבעצם התורה תגיד, אתם יודעים מה חלאס, סיימנו. פה אנחנו סיימנו, את הפרקים האלה תדלגו, לא יהיה שם. לא, אני אתן לך את התוכנית מושלם כדי שאתה תבין את זה יותר טוב. בסדר, לכן התחלתי לגלה במקרה. בוא נתחיל שוב פעם, נחזור חזרה, נעשה ריסטארט, ואז אתה תבין גם כן את התהליך של בית המקדש. למעשה, כשאדם הראשון היה בגן עדן, אז טעם העץ היה כטעם הפרי. מה זאת אומרת? האמצעי והמטרה היה אחד, אם הייתי רוצה לטעום תפוח, הייתי יכול לאכול מהגזע. לא הייתי צריך לקחת את הפרי עצמו, היה אפשר לאכול את הענף, הענף היה אותו טעם כמו הפרי. טעם העץ כטעם פרי, אמצעי ומטרה היו פחד. כשאדם הראשון חטא, הוא קרא את העולמות, והנשמה, אוטוסקופיה, אתה יודע מה זה אוטוסקופיה? שהנשמה עוזבת את הגוף, השכינה ששכנה בתוך העולם נעלמה מהעולם, לישון העלמה, והסתלקה לרקיע השביעי. עכשיו זה מוות לעולמות, מות יומת, מוות לא ומוות לעולמות. למה? השלמות שהייתה בתוך העולם הסתרקה משם. עכשיו, מה זה בית המקדש? אתה רוצה לאכול מהזבחים ומהפסוחים? תראה כבר נסביר לך מה זה בית מקדש, תבין. אז אם השכינה הסתרקה לרקיע השביעי, בא אברהם אבינו ומנסה עוד פעם לחבר את גן עדן, שים לב, פה יש רק נשמות, פה יש עמל ופה יש שכר. אבל אנחנו לא רוצים את ההפרדה הזאת בין הנשמה לגוף של העולם. אנחנו רוצים חיבור כדי שהנשמות שנמצאות בגן עדן יקבלו גופות ותהיה תחיית המתים. אז איך זה קורה? על ידי זה שאברהם אבינו מוריד דרגה אחת, עושה תיקון, ספירת החסד, מוריד רקיע אחד את השכינה. ואחר כך הוא רוצה זה תחיית המתים לעולם. אחר כך בא יצחק, מוריד מידת הגבורה, עוד דרגה. אחר כך בא יעקב, מוריד עוד דרכה. וכן זה הדרך, בא משה רבנו, אחר כך בא אהרון הכהן, אחר כך יוסף הצדיק, ואחרי זה דוד המלך כבר מוריד את זה לקרקע, ולכן הוא אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, הוא מניח את אבן הפינה לבניין בית המקדש. נכון? אם אתן שינת לעיניי להפעפה את הנומה, עד אבנה משכן לאשר, נכון? משכן להביר יעקב. פעם שנה אחרי דוד המלך, כאילו מה קורה. רגע, שנייה. אני איתך לא. אתה חוד שנייה, אין בעיה. אתה רץ עם התהליך, אז אני נמצא במוחר. בוא נגיע. אני אגיע איתך. אבל אני רק לשאול שאלה שכאילו, נראה לי ש... בבקשה. כמו דוד המלך, שבעצם זה די ברור ששמעון ברך היה צריך להסתיר את הנשמה הענקית הזאת, נשמת משיח צדקנו, מלכה משיחה דוד המלך. בתוך מסלול של קליפות וחושך וזוהמה וטומאה ותועבה וזימה והכל. זה עוד עניין, נדבר על זה. ובעצם הזוהר אומר שאין האור ניכר אלא מתוך החושך. אז יש עוד קצת דבר לנשמות שלנו, זה מה שאלון אומר, כאילו, שאם אנחנו עכשיו, כל הצדיקים אומרים שאנחנו ממש ערב גאולה, ערב גאולה, ערב גאולה, שאם עכשיו אנחנו פשוט במסלול, שאנחנו רק צריכים להחזיק חזק ולהגיד, אוקיי, אין האור ניכר אלא מתוך החושך, אנחנו עכשיו לא להאמין לחושך הזה, ולדעת שזה די כבר המסלול, עכשיו נראה דרך החושך, דרך התאומות, הנפשיים, כל הזוורות שאני לא אפרט, כל אחד עם הזוורות שלו. כן, נכון, אבל אני רוצה שאני רוצה לפני כן, אנחנו מדברים על בית המקדש, אני רוצה להבין את זה בעולם, אחרי זה באדם. כי מה שאת עושה כרגע זה נגשת לאדם, אנחנו כרגע מדברים על העולם, ותחיית המתים היא קשורה גם לעולם וגם לאדם. אז בואו נדבר גם אנחנו צריכים לתחיית המתים בעולם הזה. נכון, אז לכן אנחנו נדבר על שניהם. וכשאת מבינה את זה במקרו ובמיקרו, אז את מבינה את זה בשלמות. אז לכן אחרי שהאבות הקדושים, דוד המלך בא ומוריד את זה, לכן הוא הופך להיות משיח השם. כי הוא זה ש... אני היום ילידיך, השם מני ואתנה ולמוד. הוא ילד את הרעיון של לבנות מקדש להשם. מקדש קבע. ולכן הוא הניח כבן הפינה, עד אז זה היה משכן. משכן הרעי. הוא מניח, לא, אני רוצה משכן קבע, משכן בתוכנו שזה לעולם, שזה יהיה לנצח. נצח לדוד ברוך השם, רוצה, נצחיות, שיהיה בתיקון עולם. ומה שקרה זה
זה שהחיבור עכשיו, מה שקורה, זה שאם בית המקדש לא היה נחרף, מה התפקיד של בית המקדש בכלל? מה אני צריך את בית המקדש? למה אני צריך לבקש אותו? אומר, אמר רבי שמעון במנסיה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין ישראל נגאלים, אלא אם כן מבקשים, בית המקדש, מלכות בית דוד, מלכות שמיים. מה צריך לבקש את זה? מה יש בזה בית המקדש? אני רוצה לאכול מהזבחים והפסחים, אני רוצה לראות דם על החיים. מה אני רוצה לראות? מה? ועשו למשכן ושכנתי בתוכם. שיש מקדש ולא בוכו, רואים אותו בעיניים. מה ההמשך? ההמשך הוא ככה. בעצם חזרה הנשמה שהסתלקה מן העולם, זה כמו תחיית המתים, והיא חוזרת בנקודת החיבור בבית קודשי הקודשים, זה נקודת החיבור, נקודת הממשק, ועכשיו, אם אנחנו ממשיכים עם הקורבנות, לקרב עם הקורבנות, אנחנו ממשיכים להוריד את הנשמה לתוך הגוף של העולם, בעשר דרגות, עשר ספירות, בעשרה מאמרות, בעשר בחינות, בית קודשי הקודשים, לקודש, מהקודש, לעזרה, ומהעזרה, לעזרת נשים, בעזרת נשים, להר הבית, הר הבית, ירושלים, ירושלים, ארץ ישראל, ארץ ישראל כל העולם, וכך מה שקורה זה שאנחנו בעצם מחזירים את הנצחיות לעולם, וגר זה עם כבש, אני אומר, גרבץ, והרקע בגר, ירבולה המוות לנצח, ומחל הלוקים דרמיים מהכל פנים, כן? אז למעשה כל העניין של בית המקדש זה להחזיר, לתקן את החטא של האדם הראשון, ולהחזיר את הנשמה שהסתלקה מהעולם באוטוסקופיה, והסתלקה לרקיע השביעי, ויש מוות לעולמות, ואנחנו מחברים ורוצים תיקון לעולמות, לעולם, שיהיה נצחי. עכשיו, אותו דבר גם האדם עצמו. האדם, למעשה, מה שקורה זה שהאדם נכנס מכאן, אם זה התנך, אנחנו נכנסים, לוקחים, זה כל ההלכות, זה כל התורה כולה. אנחנו היהודי הזמני, האדם הזמני, נכנס לתוך הספר הזה מפה, המכשיר הזה, המכונה הזאת שנקראת תנ"ך, מוציאה מפה את היהודי הנצחי. הוא קם בתחילת המתים עם אותו חיוך, עם אותו פרופיל, עם אותו מבט לנצח, עם הגוף שלו. הגוף הזה צריך לקום לנצח. הגוף הזה, שלך, שלו, שלי, שלנו, צריך להפוך להיות נצחי. תבין שאני אומר? הגוף שזכר מצוות הרב, נכון? מה שהזוהר אומר, הגוף שזכר מצוות מעשים טובים, הוא יהיה גוף... הגוף שעבר דרך המסלול הזה, שהעמיד במעמד הר סיני, שקיים את התורה ואת המצוות, שקיים את השבת, שקיים את... אז הוא נכנס מפה כאיש זמני, שחי 120 שנה על פני כדור הארץ, על פני פלנט ארץ, ואם הוא נכנס למסלול הזה, הוא נכנס למסלול הזה ויוצא מהמסלול מהצד השני, והוא מקבל את התנאים של התנך, הוא הופך להיות נצח. ובעצם הוא, עם הגוף שלו, עם הפרופי שלו, הנשמה ירדה לעולם כדי לתקן את הגוף הזה שלנו ולהפוך אותו לנצחי. מה קורה כשבעצם זה קורה? הגוף הזה שלנו, כן, הופך להיות מתקדש, זה קידוש החומר, שאתם קוראים לזה קידוש החומר, מתקדש, והוא הופך להיות, עובר תהליך של סנטיפיקציה, של נכון? שהוא הופך להיות נצחי. הוא מסוגל להיות נצחי. עכשיו, למה רק הגוף של יהודי יכול לעבור את זה? מסוגל אחד, הגוף של יהודי מקליפת נוגה. הוא לא משלוש קליפות מאות. הגוף של גוי הוא משלוש קליפות מאות, אז לכן הוא קשור, הוא אסור. הוא לא יכול לעלות, הוא לא יכול להתיר את הקשר. הוא לא יכול להיות, לכן הוא לא יכול להיות מרכבה ולהתחבר עם הנשמה. לנצח נצחים. כדי שגוי יחווה חוויה רוחנית, הוא צריך להתנתק מהגוף. אצל יהודי זה לא ככה. יהודי, הגוף שלו יכול להיות מרכבה לנשמה, ולהתחבר עם הנשמה, שכשהנשמה והגוף הופכים להיות דבר אחד, י' כ' ו' כ' בייחוד השגים של כל ישראל, הופכים להיות דבר נצחי. כי הגוף יכול להוציא מהכוח לפועל את הכוחות של הנשמה. למעשה, בעל התניא אומר את זה. הוא אומר את זה בפרקים הראשונים של התניא, שבעצם גוף של גוי הוא עשוי משלוש קליפות מאות. ומשם לא בא שום דבר טוב, מאיפה באים הדברים הטובים? מהנשמה, אבל נשמה הרוחנית שיש לו, אבל לא מהגוף שלו. אצל יהודי... מה? חסידי אומות העולם אבל כן. לא מהגוף, לא מהגוף. חסידי אומות העולם זה אומר שהנשמה שלו מנצחת את הגוף שלו, כי מהגוף שלו יבוא רק רע, ומהנשמה שלו יכולה לבוא טוב, אז הוא ניצח את הגוף שלו. אבל אצל יהודי, גם מידות טובות יכולות לבוא מהגוף. בישנים, רחמנים וגומלי חסדים, מצד הגוף שלהם, כי הגוף שלהם הוא לא רק גמור, אלא הוא קליפת נוגה, ויכול להתקדש ולהפוך להיות יותר רוחן. הנה, זה דבר ראשון. עכשיו אני אגיד דבר אחר. בואו תהיה, זה רגע. אני חושב שזה לא גבוה מדי. לא, זה מעולה.
בשביל הגל זה נמוך מדי, אבל כשיהיה... I have a question. She has a question. I have a question maybe. Maybe you answered it already. I don't know. But, you know, we don't usually know what's wrong. You know, we don't know what we need to fix. Like, we do, we don't, and we do, and we don't. And, you know, in order to go through this world consciously, you have to know what you have to fix. You know, so go outside with meeting. Now there's not so many, but... I mean, like, it's better if we do. If you have intention. What? If you have the intention. Yeah, intention. To improve yourself. Right. And to... To reach the purpose of your creation. Then you're getting Ashgaha to guide you to your destiny. To a destination, let's say, by guiding you from up above. It's only when you choose right and you do the right thing and you're sincere and honest, so then you get the shgacha from up above and to direct you to reach your goal in life. They knew what they were doing, you know what I mean? We're like so they knew because by doing what they did, the Mosre Nefesh so much that God himself revealed himself to them, to tell them straight up what they need to do. But we're not in such a madraga, so at least the Hashgacha guiding us to... You deserve to be to get guidance only when you're sincere, and only when you really want to do what you should do. But when somebody don't want to fix himself, just to live like an animal or to live the moment, then he's not getting the Ashgacha. He doesn't get the guidance to get the purpose of life. So we have, first of all, to be sincere, honest, to ask and to pray over it, so we can get the guidance from up above by the through the Ashgacha to get the goal of life. So it's also something that we have to work on to be deserved to get the guidance. Okay. כשאתה אומר עכשיו על הטוב של היהודי ומקליפת נוגה, אתה מתכוון לנפש הבהמית או אתה מתכוון ממש לגוף פיזי? הנפש הבהמית. אז זה לא הגוף הפיזי עצמו, זה הנפש הבהמית. לא, הנפש הבהמית והגוף עצמו הם אחוזים זה בזה. הם אחוזים, אבל זה לא אותו דבר, אני מסכים. הנפש הבהמית עשויה מארבעה יסודות, ומארבעת היסודות באים לך כמו למשל מהאפר, שיש בה עצלות, מהעצבות, ומהמים, התענוג, ומהרוח בא הלשון הרע והדיבורים הבטלים, ומהאש בא הגאווה והכבוד והקינה. וכשאדם רוצה, אבל אצל גוי זה רק מילות רעות. אצל יהודי לא, זה גם הבושה וגם הרחמים, וגם זה בא לא רק מהנשמה, גם מהנפש הבעמית. כי הנפש הבעמית היא מסוגלת להיות, היא לעלות לקדושה, היא יכולה גם לרדת לסיטרא אחרא. לטומאה. ולכן כשאדם רוצה לקדש את החומר, יהודי רק יכול לקדש את החומר. גוי לא יכול לקדש אותו. גם, אבל מה עם המצוות של בני נוח במקרה הזה? הרי yeah. יש לו גם מצוות, אז כן, מצוות תמיד של הגוף. נכון. יש לבן נוח הוא יכול להתנתק. הוא מתנתק. זה סוג של התנתקות כלשהי כדי, או התמודדות עם הגוף. אבל לא, זה לא בא מצד הגוף. כל זמן שהוא לא התגייר, זה הנפש הבאמית שלו לא משתנה, משתנה רק עם הגיור עצמו. עם הגיור עצמו זה משתנה. אוקיי. אני עד אגב. מה? אני עד אגב. אתה עד לזה? כן, הרגשתי ממש מטורף. אחרי טבילה וגיור. אחרי טבילה. כן. כמה שנים? מאיפה אתה מכיר? גיור מאיפה? ברית המוצות. מכיר? קצת. מה רציתי לומר? רציתי לומר את מה שאת אמרת. יש ספר שנקרא אם הבנים שמחה. שמעת את הספר? אתה ניסת מה. לא.
דיין וסאטמן. טייכטלבוים, אני לא זוכר, יששכר טייכטלבוים. אז הוא כותב שכל הסיפור של דוד המלך, כל הסיפור של משיח בן דוד, תמיד בא מביקורות ובא מן העריות, חשוד על מה, למשל יהודה ותמר. הסיפור הזה תמיד בא עם, זה נראה כאילו שפשוט היהלום נמצא בתוך ההשפטות כדי לחסות ממידת הדין, כי הקדוש ברוך הוא מכין את הגאולה ומידת הדין מקטרגת, וכדי שעם ישראל, למרות שלפעמים אנחנו לא זכאים, הקדוש ברוך הוא בהנהגת השלמות שלו רוצה להכין את הגאולה ולחסות ממידת הדין שלא תקטרג. לכן למעשה היהלומים האלה, אותם נשמות, נמצאות בהשפטות. לכן דוד המלך חשוד על העריות, ויש שם סיפורים שלמים. ויש לו כל החיים דחייה ושנאה, והוא לבד, הוא בודד, והוא מסכן, ונורא. הסיפור של הכל, זה של בת שבע, שדוד המלך חשוד על העריות. הסיפור של בועז, קצת נראה לו פוקפק, לכאורה, כשרות שוכבת באותו לילה בערימה עד הבוקר. ותמיד תמיד כל הסיפור שם, כל הסיפורים שם נראים כאילו משהו לא בסדר מבחינת... גם האיסורים הם מאוד קיצוניים, הסטוריה שהם עוברים, יוסף הצדיק, רחל אמנו, שהיא השכינה קדושה. הנקודה היא שבאמת, אם זה היה, אם אנחנו היינו מושלמים, אז לא הייתה סיבה להעלים במידת הדין, אבל אנחנו לא מושלמים. אנחנו לא מושלמים, ועם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה בכל מקרה לגאול את ישראל, והוא רוצה להכין את הגאולה, ולכן הוא מסתיר ממידת הדין שלה, כמו המלכות שאין לה אור מצד עצמה. לית למגרמה. לית למגרמה, אבל בעצם הכל שלה. בעצם הכל שלה. ויש נשמות כאלה שהן בבחינה הזאת, שהן סבלות את צערו של משיח, וסבלות את הגאולה. למה? כדי לקיים את הגאולה, זה... והם גם סבלו בשביל נשמות אחרות שקשורות, זה מה שהרב קוק הסביר, מטבריה. הוא אמר שהרבה מהדור שלנו, אמר את זה עכשיו, הרבה מהנשמות שלנו, אנחנו מרגיעים את עצמנו, מה זה אפס, כלום, נמוכים בקושי, מצליחים לחיות, וכל אחד עם העניינים בנפש שלו, וכל אחד עם מה שהוא עובר. הוא אמר שהרבה מהנשמות האלה, כאילו, מלא מלא נשמות בדור הזה, יש המון נשמות שקשורות לכל אחד ואחד מאיתנו, ואין לנו אפילו מושג. נשמות שנפטרו מן העולם, ונשמות שחיים פה איתנו, ומקשירות ממש לעץ של הנשמה שלנו, וכל התקדמות שלנו, התגברות שלנו, אפילו הסבל שלנו, מביא, מזכה את הנשמות האלה לגאולה. יש עוד משהו שאומר אריזל לגבי הדור שלנו, הוא אומר משהו מזעזע. הוא אומר שבאחרית הימים, כל הנשמות הכי טמאות בעולם, שמי טוב, הכי טמאות בעולם, כמו של נבוכדנצר, של פרעה, של נמרוד, של כל, של דור הפלגה, דור המבול, דור סדום והמור, אפשר לראות אותם פה, הם נמצאים פה. מה, היטר וכל אלה? כל הנשמות, כל הנשמות האלה. שיו, להבדי, בואי, באמת. לא, דווקא, מדובר בכלל בעולם, בעולם. היה אותם נשמות שרצו להשמיד את ישראל וכו'. אבל במקביל, זה כנגד זה עשה אלוקים, חייב להיות גם כן של נשמות כמו אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, שמואל הנביא, והם נמצאים גם כן בדור שלנו. רבנו. כי הם נמצאים כאן כדי שיהיה בלנס, כי 50 שערי קדושה ו-50 שערי טומאה, זה כנגד זה עשה אלוקים. אבל היום יודעים מי אלה? היום, כאילו... זה שאנחנו לא יודעים, זה לא אומר כלום. למשל, כך למשל את דניאל. אז דניאל, בספר דניאל כתוב, לך ולקץ הימים תעמוד. מה זה לך, ואתה לך תנוח לגורלך וקץ הימים תעמוד, שאתה תקום באחרית הימים לעשות את אותה עבודה שעשית לפני כן. מה שעשית עם נבוכדנצר, שביקשת לנשק את הצלם, את הפסל שלו, והוצאת את הציץ, כי הפסל אמר אנוכי השם אלוקיך שהוצאתי לך מארץ מצרים, ומכל העולם באו להשתחוות לפסל של נבוכדנצר, צלם המלכויות, ודניאל פשוט הלך וכאילו עשה את עצמו כי הוא רוצה לנשק את הפסל, ובמרמה הוא בא ומנשק ומוציא את הציץ, וכשהוא יורד אז הצלם אחרי כמה שעות נופל על פניו ומתנפץ לרסיסים. אז אותו דבר, העבודה של באחרית הימים תהיה, אתה תעשה בדיוק את אותה עבודה גם באחרית הימים. למעשה, אפילו רבי משה דוד ואלי כותב
מפורש, מעשה אבות סימן לבנים, משיח בן דוד, יעשה בדיוק את העבודה שעשה יעקב אבינו, שבמרמה הוא לקח את הברכות, כביכול במרמה, זה לא במרמה, כי בסופו של דבר הברכה והבכורה הולכים ביחד. אז אם קנה את הברכה, קדושת הבכורה, אז מילא גם מגיעה לו הברכה. אבל זה נראה, זה מחזה כמרמה. תמיד זה נראה כמרמה, זה לא מרמה. כמו שאתה אמרת, היא באמת אחותו, אבל זה, לא, זה נראה כאילו, זה נראה יש, כאילו לא מרמה. יש עניין שזה תיקון, אבל השם טוב אמר שאדם הראשון זה יעקב, ורבקה היא חווה, וסבא לך, שכל שהוא בנה וזה, זה מה שאמרנו לפני כן. אבל תיקון ככה, אז כאילו... מה שצריך, שרבקה, נכון, זה אמור להיות ככה, מכיוון שכבולעו כך פולטו, וכמו שהנחש הביא במרמה, גנב במרמה את הברכות מהאדם, אז צריך להוציא ממנו את זה במרמה, כי כבולעו כך פולטו. אז זה חייב להיות במידה כנגד מידה, כי מידה כנגד מידה לא בטלה, וזה האמת לאמיתה, ולכן באמת יעקב, הנה, הוא ישמת. למה? כיוון שהוא גם אומר ללבן, אחיך אני ברמאות, אתה רמאי, אני גם כן רמאי. איך אומר דוד המלך, אם נבר תתברר, אם מיקש התפטר, אם כבר תמים תתאמר. אז אם רמאי, זה המידה שהוא צריך. אפשר שלקחת לסרב. היום. היום, אתה יודע, לא מדבר לך עכשיו, זה לא חושם, זה גרוע, וזה דיבר על קיום חיים. היום חזר, מילה חוזר הביתה, גמור מזה שכאילו, רגע, אני עכשיו היום, אני כאילו לא מבין מה הרצון, מה שהם רוצים ממני, מה קורה, אני לא רואה כלום חוץ מחושך, אין לי כוח לקום בבוקר, לא רוצה גם לקום בבוקר, גם זה רע, לא טוב לי פה, אין לי פה שום מנה מכלום כאילו, לא בגשמיות, לא ברוחניות, וואלה, לא בא לי כלום. כן. מה עושים? תראה, אני אגיד לך, כאילו, לפני שהולכים לרן לטיפול. דבר ראשון, צריך לדעת, כשאדם חושב שאין לו תקווה, לא אין תקווה, אמרתי, אין לו רצון. אין לו רצון. גם אין תקווה. מה תקווה? מה זה אין תקווה? זה קל וחומר. לא רוצה, וואלה, לא בא לי לראות את העולם הזה. לא בא. למה? כי הוא רע. כי למה שאני אראה את זה? כי מלא רוע. לא, אין מלא רוע, אין כלום. אז מה? כאילו, יש, אתה יודע, כמו במוזיקה, יש לי התרגל שצריך כאילו להתחבר לזה. אם אתה לא מחובר לזה, אתה לא מתרגל. אז אם אתה מבין ש... אני קם, אני רואה את העולם הזה, וואלה לא בא לעליו. אז אני אגיד לך משהו, תשמע, זה שלא בא לך עליו, מכיוון שאתה רואה עולם, אתה רואה עולם שבאמת לא בא לך עליו, שבאמת הרוס, אתה רואה עולם בגלות, ואתה צריך להבין שאתה... גם הנפש שלנו ככה מרוסקת לגמרי, אנחנו בסובלים תופת בנפש. כאילו, לא בא לי. מה שעובר על העולם עובר עליך. אז יש תקפות. אתה, נכון, אתה מתמזג עם הסביבה. העולם כולו נמצא בחשיכה שלפני עלות השחר. מה שאתה צריך להבין זה דבר אחד. זה באמת, באמת, החושך הזה הוא אשליה. ואני אגיד לך גם למה אשליה, אני מבוכה את השמות אשליה. ברגע שאתה מבין ש... שים לב, איך אתה יודע, מה אומר האריזה? האריזה אומר... כשאדם הראשון, בוא ננסה להבין איך העולם עובד, למה העולם נראה כמו שהוא נראה, זה אשליה. הלא בא לך על העולם הזה, אני מבין, הוא חשוך. וזה... אני אחדד את זה, הרב, אני אחדד שתבין איפה אני מנסה לקבל. אני עד לפני, נגיד, בוא נגיד ככה, בוא, אני בגיור נגיד 19 שנים, 20 שנה, לא זוכר כמה, משהו כזה, היה לי תקופה, וואלה, בעיניים שלי ראיתי את הקדוש ברוך הוא, בעיניים שלי. 3-4 שנים, פשוט ראיתי אותו מול העיניים שלי. אחרי זה היה, מה שנקרא, להרגיש אבל לא לראות. עכשיו הגעתי למצב שאני גם לא מרגיש כי. כלום, כאילו, התנתק, ביי, התקשרו, ביטלו, להתראות, שלום. שלום, רגע, אחי, מה קורה איתך? כאילו, אתה, למה אתה פה? כאילו, השם לא איתך, כי אתה רואה שהוא לא איתך. אתה יודע, אתה ראית גם מכל מיני דברים, אתה יודע, מכל מיני דברים שאתה עושה ואתה רואה איך זה עובד, כאילו, אתה יודע, קרמה, שכר ועונש, כל העניינים האלה שקרו, והיום הם לא קורים יותר. אז אתה אומר, רגע, השם, אתה כבר לא איתי, אתה לא רוצה אותי פה, מה העניין שלך כאילו, אתה הבאת אותי למה כאילו, בשביל שאני אסבול, אני לא רוצה. לא בא לי, הנה העובדה, כאילו לא בא לי. למה לקחת את הנרות במדבר? שני דברים צריך לדעת. דבר ראשון, בהתחלה, כשאתה נמצא באורות... סליחה שאני כאילו... סליחה קטע, מה? כשאתה נמצא באורות, בתחילת התשובה, הקדוש ברוך הוא מאיר לך את הדרך, כן? כמו ברק. שאתה פתאום רואה, כשאתה נוסע ברכב, אתה רואה רחוק, ואתה פתאום, וואו, זה מהיר לך. אז שים לב, בהתחלה, הקדוש ברוך הוא מחזיק לך יד ביד,
ומאיר לך, ואתה באורות, וזה שלב האורות. עכשיו, למה זה קורה? כי הוא רוצה להראות לך לאן אתה יכול להגיע. הוא בעצמו מאיר לך, זה מתנה מלמעלה. התארות הדלילה. אחרי שראית וחווית את החוויה הזאת, הקדוש ברוך הוא לאט לאט בשלבים, כן? אומר לך, תשמע, אני משחרר, ואני רוצה שאתה תגיע אליי. עכשיו, אתה תעשה את קניין עצמי למדרגה, תראה, ראית לאן אפשר להגיע? ראית לאן אתה יכול להגיע? ראיתי לך את הדרך. אתה דופק בקיר, אין, נגמר, נסגר. כן, מה שנסגר זה מה שמאיר מלמעלה מעצמו. מה שהאיר לך הקדוש ברוך הוא, כשהוא רצה להראות לך את הפוטנציאל שאתה יכול להגיע אליו. אבל עכשיו הוא רוצה שאתה תתאמץ התארות הדלתתה מלמטה, שאתה תגיע אליו, כדי שאתה תעשה קניין עצמי במדרגה הזאת ולא תקבל אותה במתנת חינם. לא רוצה מתנת חינם, אבל ברגע שאתה, איך אומרים? לא, גם הבושה. האמונה היא שלך, היא תלויה מאוד, זה לא אהבה שתלויה בדבר, אבל האמונה שלך, מאיפה היא באה? היא לא באה מסתם שמישהו אמר לך, תשמע, אתה צריך להאמין, אז אתה מאמין. וואלה, אני גיליתי את השם, כאילו, וואלה, באתי, מה שנקרא, עשיתי השתדלות, עשיתי מאמץ, שמרתי דברים, אתה יודע, פה ושם, תפילין, שבת, כשרות, כל מה ש... איך אומרים? וואלה. למרות שכאילו אמרתי, זה גם בשבילי, כי כאילו, זה עושה לי טוב, אז אני אשמור, זה שבת עושה לי טוב, אז אני אשמור שבת. תפילין עושה לי טוב, אני לא יכול לצאת מהבית בלי תפילין, אז אני אעשה את זה, כאילו עשיתי גם, זה גם בשבילי. אבל תמיד הרגשתי שיש לי סייעתא דשמיא, שיש לי איזה הערה, שאני תמיד ידעתי שהשם איתי. היום אני יכול להגיד לך בוודאות, אני לא מרגיש שהשם איתי. לא מרגיש, לא לעשות כלום. הייתה שאלה פשוטה. האם אתה חושב שאתה צריך, שאם אתה לא מרגיש, אז אתה לא צריך לעבוד את השם? אני שואל שאלה פשוטה. האם יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעבוד אותו? אני לא יודע מה הוא רוצה, הוא לא מדבר איתי. שנייה, אבל אני אומר לך כך. הקדוש ברוך הוא רוצה את הנאמנות שלך ואת עבודת השם שלך. אני לא יודע זה. מאיזה כיוון? אני לא יודע. אני אגיד לך. זה בדיוק העניין. אז תשמע, אם אני רוצה שהוא יהיה, אם השם רוצה שזה יהיה לא מותנה, הוא רוצה שזה יהיה גם אם אתה מרגיש, וגם אם אתה לא מרגיש, וגם כשאתה נמצא בשם פתיעות. אני לא אומר שזה מה שהוא רוצה. וגם ש... אני אתן לך דוגמה, רבי נחמן פרסלר אומר את זה הפורש, הוא אומר ככה, יש רגע שבו הקדוש ברוך הוא כועס. הרגע הזה, כן, בלעם ידע את הרגע, אומר את הגמרא מסכת ברכות, הוא ידע את הרגע שם. אז הוא אומר, אם יש רגע כזה, שבו הוא יוכל לומר, חס וחלילה, קלם, והיה כאילו, והקדוש ברוך הוא לא כעס באותם ימים, וזה החסד שהקדוש ברוך הוא, אז יש כנראה גם רגע של עת רצון. הוא שואל, מהו הרגע הזה של עת רצון? כי הרי גדולה מידה טובה ממידת פורענות ב-500, פי-500. אז איפה אותו רגע? אז הוא אומר, אתה יודע מתי אתה אותו רגע? כשאתה נמצא בקטנות המוחים, בשאול תחתיות, ואתה לא מרגיש כלום, ואתה מרגיש שכאילו הכל פעזר אותך. שם זה עת רצון. כי משם הקדוש ברוך הוא עם המעמקים, קראתי לך השם, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעבוד אותו. משאול תחתיות, כי מה שאתה מעלה משאול תחתיות, זה העיקר, זה עיקר העבודה. זה דיכאון קשה מאוד. עכשיו, ואהבת את השם ככה בכל לבבך, בכל לבבך ובמודיך, ואז שים לב, יש פה שאלה, אני לא אוהב. אני לא אוהב קוקה קולה, אני לא אוהב בוגות, אני לא אוהב... מה אתה רוצה ממני? אני לא אוהב את השם, מה? התשובה היא, מה זה ואהבת? זה ציווי. תדע לך, מלך זה מוח לב כבד, אך לא הלב הוא זה שצריך להוביל פה, אלא אתה צריך להבין, וידעת והשבעות האלה בבך. אתה צריך לדעת מה צריך לאהוב, מה צריך לאהוב באמת, זה את מקור החיים, את מקור האהבה, האינסופית, הבלתי מותנית של האינסוף. אחרי שאתה מבין את זה, ואתה אומר, אבל אני לא אוהב אותו, אתה צריך לעבוד על עצמך. אין עניין שלא אוהב אותו, יש עניין של... זה משהו אחר. אני קטונתי כאילו, עד כדי כך, כשאני בלי האור הזה שלו, שאני לא מרגיש לו, אני כבר אין לי כוח, כאילו. עזוב, אני כוח לזוז, עזוב. אני אפשר להגיד משהו. כאילו, אני אומר לפני... עכשיו רוצה להגיד משהו. בשביל שאני אוהב אותו, בכלל מי זה אני, כאילו, בשביל שאני אוהב אותו, כי אני חלק ממנו, אני רוצה לקבל הערה בשביל שיהיה לקוחות לזה. אבל אני אומר, אין לי כוחות לזה, לא בא לי. תראה, הוא ממש משהו אומר. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך משהו קטן. ואנחנו דיברנו, מדברים על זה. כן, אנחנו מכירים אותם בפנים. אז אני אגיד לך משהו. אתה בתוך, דווקא במקום, למה כזה שהוא צריך? במקום של הסתר כפול, הכי גדול שיכול להיות. כי דווקא בנקודה הכי אפלה,
ששום אור חיצוני כבר לא יכול להגיע אליה, אתה תוכל למצוא את האור היסודי של הנשמה שלך, ששום חושך לא יכול לחסות. והוא מחפש, ועד שלא תתת, וזה כל הזמן מחפש את האורות שלנו שם, ולמה הם לא יושבים כל מיני איפה האור פנימי העמוק של השור שלך, ששור אף אחד לא בעולם לא תוכל לחסות, וזה מה שאתה אומר. אני אגיד לך משהו. וזה עבודה, וזה עבודה. בסדר, אני אומר את זה, אני פשוט לא יודע מי זה. אוקיי, אבל בוא אני אגיד לך דבר אחד. כשאתה יודע מי, תראה שזה ככה, ככה העולם בנוי. תסתכל לרגע על זרע, כאדם עץ השדה. זרע שאתה יודע. הרב, אני יכולה, ממש מצטער שאני, אני חושבת שמה שאלון אומר, סליחה שאני מפריע לרב הפעם האינסוף. האינסוף של האינסוף. פעם אחרונה. אני חושבת שמה שאלון מדבר עליו, אני יכולה לגמרי להזדהות לגמרי, עכשיו, באמת, לפני משיח, אנחנו צריכים לדבר על זה ולהעלות את זה. וזה לא צריך להיות כאילו, אף אחד לא מגלה שהוא סובל, כי כולנו סובלים, מי פחות מי יותר. כולנו רואים את החושך הזה, ולהגיד, כן, יש חושך עכשיו מאוד מאוד גדול, חושך עצום אפילו. מי פחות מרגיש את זה, ומי יותר מרגיש את זה. אנחנו בחושך עכשיו, חושך נפשי מאוד קשה. כי זה לפני עלות השחר. ממש. ואני בעצמי אומר שם כאילו, בכיתי ממש לשם, אמרתי, יש שם התברך, כאילו, אני לא יכולה לסבול יותר. מה אתה לא מבין? נכון, יש שם, מה אתה לא מבין? אני לא יכולה לסבול יותר. בגאווה. אז השאלה היא באמת איך אנחנו מחזיקים מעמד. אז רגע, אני רוצה להגיד את זה. עד הגאולה השלמה. אני רוצה להגיד את זה. ואיך אנחנו מוצאים את השם התברך בתוך החושך. כי אני יכולה להגיד, שכמו שאלון, דיברנו היום, שהיום אנחנו מרגישים יותר טוב, נכון? שהשם, עד היום אנחנו מרגישים יותר טוב, נגיד, היום ספציפית. וואלה, היום ספציפית, היום, כאילו פתאום... גם אני. אבל בוא נרצה להגיד לך, השם מתגלה מתוך החושך כל הזמן, נכון, אני רוצה להגיד לך, תשמעי טוב. סליחה ממש על ה... זה, מכיוון שאנחנו מדברים על העולם, אנחנו מדברים שבעולם, לפני עלות השחר, החושך הכי גדול, זה לפני עלות השחר, לפני עלות השחר, לפני הגאולה. למעשה גם כך אצל זה אצל האדם, זה לא רק בעולם, זה במיקרו ובמקרו. גם אצל האדם, כשהוא נמצא בחושך הגדול ביותר, הקדוש ברוך הוא לא מעלה את האדם אף פעם מדרגה נוספת לפני שהוא לא מכניס לו לחושך גדול. כדי לעלות מדרגה, איך עולים מדרגה? אתה צריך להרים את הרגל, נכון? אתה מרים את הרגל מהקרקע, אתה פחות יציב באותו רגע. אתה קודם כל צריך, הקדוש ברוך הוא מכניס לך לניסיון, עמדת בניסיון, אתה עולה במדרגה. שוב פעם, אתה נכנס לחושך, אתה מבין, בוא אני אגיד לך את זה ככה. במילים פשוטות, אתה עושה שכיבות צמיחה, אתה עושה שכיבות צמיחה, אתה נופל, אתה לא, לא אתה, אני, גם לא אני, לא משנה, אבל תראה, אנונימי אחד עושה שכיבות צמיחה, נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, וכך מתפתח השריר, ומה שקורה זה שהשריר האלוקי, אותו דבר, אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. ולכן אדם נופל, שבע יפול צדיק וקם. מה ההבדל בין צדיק לרשע? רשע לא קם. זה הכל, זה כל ההבדל. צדיק נופל וקם. עוד שרשע הבין שכאילו, עזוב, אין, כאילו, למה? אז הוא מגיע לאפיסה, הוא אומר, אין לי מה, אין לי בשביל מה. אני כבר לא, הוא לא מבין שהנפילה הזאת זה חלק מהתרגיל. אתה מבין, הוא לא קלט שזה חלק מהתרגיל, הוא לא קלט שזאת הדרך להתמודד ולעלות. הנה, זאת הדרך, אתה מבין? כן. עכשיו, ברגע שאתה קולט שזה התהליך הנכון, בוא נראה, אני אתן לך דוגמה קטנה. תראה לך שאדם חושב שהוא זה גוף ולא נשמה, וכל חייו הוא חי לפי חוק הגוף. אז מה קורה? הוא לא תרגל את חוק הנשמה. כשהוא מגיע ליום המוות, אז הנשמה שלו בכל מקרה היא עולה, אבל, והגוף שלו בכל מקרה יורד למטה, אבל התודעה שלו היא מעולם לא זיהתה את עצמה עם הנשמה, אז היא לא עולה עם הנשמה, היא נדברת עם הגוף. זה רצון השם. אתה מבין? זה רצון השם. לא, לא, לא. ודאי שזה כן. לא, אני אתן לך. השם גלגל אותו לשם. לא, לא, לא. אני אדע לך, אתה לא בחירה חופשית. הנה נוכל יותר לפעמים את הטוב ואת הרע, את החיים ואת הטוב ואת המד ואת הרע, או בחרת בחיים. איך תבחר בחיים? כשאתה מתרגל בימי חייך את החוק האלוקי, ואתה חי לפי הציווי האלוקי, כי אתה זה נשמה ולא גוף, כשאתה זוכר את זה, כפי שאמרתי לך בהתחלה, ממילא כשאתה מגיע ליום המיטה, הנשמה עולה, הגוף יורד, אבל התודעה שלך עולה עם הנשמה, היא לא עולה, היא לא יורדת למטה עם הגוף. כי היא זיהתה את עצמה, והיא תרגלה כל הזמן שהזהות שלה זה הנשמה, זה לא הגוף. אז למעלה, היא עולה למעלה. מה שקורה לאדם שזיהה את עצמו כגוף וחי לפי חוק החומר כל הזמן,
פשוט... כן. עם הבינה והחוכמה שלך, אתה יכול להתבלבל בשמיים. זה מה ש... עכשיו, כל אדם, לא צריך להיות טייס, כל יהודי יכול להיקלע לוורטיגו הרוחני. וכדי לצאת ממנו, הוא צריך את ההדרכה הזאת. וזו ההדרכה שיש לנו, התורה היא המכשיר שלנו. אבל, אני מה שרוצה להגיד לך, זה שים לב. ככל שאדם, יותר הנפש האלוקית שלו שולט על נפש הבעמית, הוא מטפס את החמישים, שזה סולם שרגליו מוצבות ארצה וראשו מגיע לשמיים. האם הנפש הבעמית שולט על נפש האלוקית, הוא עולה ועולה ועולה ועולה, הוא יכול להגיע עד פסגת הר סיני, עד 50 שערי קדושה. ויכול להיות שאם הוא הנפש הבעמית שולט על נפש האלוקית, והוא חושב שהוא זה גוף ולא נשמה, והנשמה גולה וסורה והיא שבויה בתוך הגוף, אז אתה יורד ויורד ויורד ויורד. זה כבר לא מדבר, יהודי לא יכול להגיע לזה. נכון, אבל שים לב, שים לב. זה יכול, באופן היפותטי, זה יכול להגיע עד לפרעום במצרים. אסור לנו לחזור למצרים. אנחנו צריכים פשוט לעלות לפסגת הר סיני. עכשיו, מה שקורה זה, שים לב לאיזו תופעה מעניינת. כשהנשמה שולטת על הגוף, אז האדם הזה נראה כזה צדיק, כי הוא לא נוטה לספק את הצרכים של הגוף, הוא נוטה יותר לספק את הצרכים של הנשמה, יותר לומד, יותר משקיע ומתפלל, וזה נראה כאילו, בואנה כזה, אני יודע כמו זה, אברך כזה, לא נראה טוב, בוא נגיד ככה. אבל כשזה נראה כאילו אתה מקריב, ואתה לא חי חיים בריאים מבחינה פיזית, ואיך זה נראה הפוך? כשאדם חי כאילו את הגוף, שהגוף שולט על הנשמה, הוא נראה כאילו שמתי כזה, צבעוני כזה, אתה יודע, עם הרבה... אומנות ופיסול ולא יודע מה מסביב, אתה יודע למה? מסיבה אחת, כי הנשמה משרתת את חיי הרגע של הגוף, היא שבויה, והנשמה היא רוחנית. אז יש לה ביטויים כאלה, אומנותיים ופיוטים וציורים. הדבר מדהים ציור. לא אמרתי שלא. יש אפשרות להשתמש בזה אחרת, יש אפשרות להשתמש בזה כאמצעי, אבל לא, זה לא הופך להיות אמצעי, זה יכול להיות מטרה. זה פשוט מאוד, הנשמה משרתת את חיי הרגע, את הגוף, כי אתה חושב שאתה זה הגוף, אז מה זה נשמה? כל האומנות וזה, זה רק בשביל החוויית ההנאה הרגעית. ומה שקורה זה שהיא נותר יותר לאומנות, כי היא רוחנית, מה לעשות? אז זה כאילו שהבטריה הזאת מתבזבזת, זה נראה כאילו ממש טוב, נראה שנטי כזאת, אבל זו אשליה מטעה. כי את המילים שאני אומר, זה זכינו להם. בדיוק. וכשאתה עולה ואתה עולה ברוחניות, אז כאילו זה כאילו של חומר. אבל שים לב, כשאתה עולה, אתה מכיל את החוק של הנשמה על הגוף, ואתה נותן נצחיות לגוף כמו של הנשמה. כי הגוף מוציא מהכוח לפועל את הכוח של הנשמה, והוא משרת את הנשמה, לכן יש לו זכות לקום בתחילת המתים. כי אדם, הנשמה לא יכולה להניח תפילים בלי גוף. הנשמה לא יכולה לקיים מצוות בלי גוף. היא צריכה את הגוף בשביל זה, בשר וחלב, טהרת המשפחה, חגים, שבתו צריכה גוף. לכן הגוף הזה, זה לא יהיה פייר, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, שהנשמה תעלה לגן עדן והגוף ייקבר ולא יקבל שכר. לכן הגוף עצמו צריך לקום בתחיית המתים ולחיות לנצח כמו הנשמה, כי אי אפשר לנשמה בלי גוף, ולכן הוא זוכה לתחיית המתים, לנצח. לנצחיות. אבל ברגע שאתה מכיל את נותן שליטה לגוף על הנשמה, והנשמה, אתה מכיל את חוק הגוף, חוק הרגיעיות, החיים הרגיעים, החיים האהוביים, על הנשמה, ולמעשה הנשמה בעצמה, כמו שהגוף מתקלה, היא מגיעה למצב של כיליון. וזה יכול להגיע למצב של כיליון, כי אתה מכיל עליה את חיי הרגע, כי העדפת את הרגע על פני הנצח. יש אפשרות להנציח את הרגע, נכון לגמרי, ויש אפשרות להרגיע את הנצח. אתה מבין מה שאני אומר? להרגיע את הנצח זה לקחת את הנשמה ולהשתמש בה בשביל חיי הרגע. הגוף יש לו תגיעים שלו והכל בסדר, אנחנו הרי שולטים בזה עם הסוף עם הראש ועם כל זה. אבל הנשמה כשהיא מעצמה לא מרגישה בטוב, זה מקרין על כל המערכת, גם הגוף, גם הכל נהיה, זהו, אין משמעות. אתה צודק, אני אגיד לך, תשמע טוב. הלב הוא הניסיון שלך. ואיך השם מכניס אותך לניסיון? רבי עקיבא איגר כותב על שולחן ערוך משהו יפה. הוא כותב, ואני חוויתי את החוויה הזאת, הוא כותב ככה, כשהנוצרים מגיעים לכנסייה, הוא כותב את זה על שולחן ערוך, נכנסים לכנסייה, אז אתה יודע, יש איזה פסנתר כזה, טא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 ט
אתה נכנס וכאילו ג'יזס כזה פרוס לך על הזה ואיזה צלה כזה ונכנסים ביראת שמיים כאילו אבל בבית הכנסת אתה נכנס ואתה מדבר עם החבר שלך שזה אגב... תשמע טוב. שזה אגב לא הכי... נכון, נכון, אבל תשמע טוב. ואני שואל שאלה, מה קורה פה? שואל רבי עקיבא איגר, הוא אומר ככה, תשמע טוב. היצר הרע, התפקיד שלו, צריך להבין אותו. כשאתה נכנס למקום שאין שם אלוקים, התפקיד שלו זה להשלוט אותך כאילו שיש שם אלוקים. וכשאתה נכנס למקום שיש שם אלוקים, התפקיד שלו זה לאטום לך את הלב כאילו שאלוקים לא נמצא אני שם. במקרה, אני במקרה מכיר כמה נוצרים אדוקים, כן. ואני רוצה להגיד לך שהם אנשים מאוד מאוד רוחניים, וכל החיים שלהם משקיעים בלעשות טוב בעולם. אין, זה לא קשה. אתה חושב שהם על בן אדם כאילו בכללי יעשה משהו בעולם הזה בלי לקבל ממנו כלום? נגיד נוצרים. אתה חושב שהם עושים את זה כאילו באיזשהו מקום? לא, אני חושב למה אתה אומר את זה? מי אמר את זה? אני אמרתי כזה דבר? לא, ברור לי שבאיזשהו מקום הם מקבלים איזה סיפור רוחני. אם לא, הוא היה עולה. אז אני אגיד לך, אתה שואל יפה. תדע לך שבני נוח צריכים לקיים שבע מצוות בני נוח. ולמעשה, כך למשל את המוסלמים, הם מקיים שבע מצוות בני נוח. אם הוא לא רוצח, ולא, ובאמת מאמין באללה. אני חושב שהם עושים יותר גם. יותר מזה, אני יכול לומר לך עוד משהו. הם לא משתפים, הם לא משתפים אפילו. אין שיתוף שם. בנצרות יש שיתוף. יש הגשמת האל ויש עבודה זרה. זה משהו אחר. אז שים לב, הנקודה היא ככה, שבאמת יש אנשים שהם עובדי עבודה זרה והם אנשים טובים. וככה, שבודהיסטים, שהם אפילו משתחווים לפסח של בודה והם אנשים טובים. אז תדע, הקדוש ברוך הוא יודע למדוד, אני לא יושב בכיסא של ריבונו של עולם, והוא יודע, יודע כחוט השערה את ליבו של האדם, האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבה, ואנחנו מי אנחנו שנשב בכיסא של ריבונו של עולם. אבל דבר אחד אני יכול לומר לך, יש הבדל בין העולם הבא של גוי לבין העולם הבא של יהודי. זה משהו אחר לגמרי, זה, הם לא מצווים בתרי"ג מצוות, הם לא חתומים חוזה במעמד הר סיני. עכשיו אני אגיד לך כך, אם יש מישהו שהוא לא חתום חוזה, על החוזה הכי חשוב ביוניברס, ביקום, והוא מקיים אותו, אז בעל הבית לא חייב לו שום דבר, כי הוא לא התחייב לו בקונטרקט. כן, יש לזה בגמרא אגב, גם בקידושים, שהם הלכו לקנות את האבן הזאת אצל איזה גוי באשדוד, והוא אמר, אני לא מעיר את אבא שלי כי הוא ישן על האבן הזאת, לא מעיר אותו, משם יודעים כיבוד הורים. אז יש שם מחלוקת שלמה אם מי שמצווה ועושה שכרו יותר גבוה ממי שאינו מצווה ועושה ולומדים שכן מי שמצווה ועושה שכרו יותר גבוה. נכון. זה התנאים אומר. ולמה? שים לב לטובה פסיכולוגית אחת. אני עכשיו נמצאים פה בסביב לשולחן, יש פה הרבה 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 מטעמים, ויש כאן רק תפוח אדום אחד במרכז השולחן, ואני אומר לך, מותר לך הכל חוץ מהתפוח הזה, אל תסתכל עליו, אל תאכל אותו, אל תיגע בו. תגיד, אתה יודע מה יקרה כשאתה יושב בסביב לשולחן? כל תשומת הלב שלך תהיה לתפוח. התפוח האסור. מים גנובים עם טקו, אומר שלמה אליהם. אז, ולעומת זאת, אם אתה לא מצווה, ויש שם תפוח אדום, ויש שם מטע מסביב, ייתכן מאוד שאתה תשב מסביב לשולחן, ואתה בכלל לא תשים לב שהוא קיים שם. אתה תיתן עם בעוגות, ובקצפת, ובדובדבנים, ולא יודע מה. בסטייקים. כן, לא משנה, הצמחוני. בסטייקים, שלום. אני חייב ללכת לשאול תכף, אבל אז בעצם אני מצטער שאני לוקח את זה לאיזה, אז מה בעצם הרעיון המרכזי? הרעיון המרכזי. אני הבנתי מהדל שזה יותר על מדיקציה יהודית, יותר על דברים האלה. אני אגיד כך, דבר ראשון, מה שרציתי זה הטיפ, מה שצריך לומר, זה שאתה נמצא בחשיכה, זה לא אומר שהחשיכה היא נצחית, זה לא אומר שהיא לא חולפת, וזה סימן שהגאולה בפתח. זה הסימן הכי מובהק שהגאולה בפתח, מסיבה אחת, כי לא מעלים את האדם מדרגה לפני שמורידים אותו לחושך. והאדם שנמצא בתוך החושך צריך לדעת, עכשיו, זה לא שאני נמצא בתוך החושך, אני רק צריך להסכים מהמה. אני בתוך החושך, אני צריך לדעת, זה העת רצון. זה העת רצון. פה הכל תלוי.
אם אני פה ממעמקים קראתיך, או אני לוקח את זה למקום אחר של נפילה, וזה אתה מחליט, שם יש לך את הבחירה החופשית האמיתית. ברגע שאתה בוחר נכון, אתה עולה מדרגה, שוב פעם תיכנס לתוך חושך, וזה כולנו כך, כל הזמן. זו דרכה של עלייה. אם אתה מבין את זה כחלק מהשגרה שלך, אז אתה מתייחס לזה אחרת. אתה מבין שזה צריך להיות. אתה מקבל את זה. יותר מזה, את מדברת על איסורים של אהבה, אני יכול לומר שם. העלייה הראשונה, מה שנקרא. הגמרא גם כן מדברת על זה שיש איסורים של אהבה, והאיסורים של אהבה זה בדרך כלל אין בהם לא ביטול תורה ולא ביטול תפילה וכו' וכו'. מה אומרת את זה? אבל יש בהם מסבלו של משיח. כן? כי משיח סובל, אבל זה לא רק הוא סובל. יש הרבה נשמות כאלה שקשורות לגאולה. והם כולם, כשהסבל שלהם, בזכותו עומד עם ישראל וקיים. זה לא רק אדם אחד. זה קהילה משיחית. ולמעשה, הקהילה המשיחית הזאת זה הקהילה של בעלי תשובה. זה הקהילה של בעלי תשובה. כי עם המשיח בן דוד הוא מקים עולה של תשובה. דוד המלך הקים ממתת שערים בספר תהילים. משיח בן דוד, ינון שמו, שהוא מהפך 50 שערי טומאה ל-50 שערי קדושה, הוא מקים 50 שערים. ולמעשה, אנחנו בעלי תשובה, אנחנו מורנו ורבנו, זה משיח בן דוד. כי הלמדה פושעים דרכך וחטאים אליך ישובו. אתה אומר 50 באיזה, זה 50 פעמים שאתה עובר סבל, כאילו, שחושך, זה... לא, יש... זה שבא לי, אתה אומר, כאילו, יש איזשהו כניסה שאתה נכנס אליה. יש 50 שערים, 50 שערי בינה. 50 שערי קדושה, 50 שערי טהרה, זה הכל 50. כאילו, 7 כפול 7 זה 7 כפול 7. ה-50 זה ה-8 של כל השביעיות, כי זה מעל הטבע. ולמעשה, לכן אתה גם סופר בשפירת העומר, הוספת לכם 7 שבתות, תמות ינה. אז ה-50 זה כבר שבועות, זה חמתן תורה. נכון, זה כבר. יותר מזה, ים בגימטריה כמה זה? 50. לכן המצרים לא יכולים להיכנס לים, הם יטבעו בים. הם לא יכולים להיכנס לשער 50. זה רק עם ישראל יכול להיכנס לים ויהיה לו נס. לכן, כי רק עם ישראל יכול להיכנס לשער 50. נחשון, שמיים הגיעו עד נפש, מדהים, נחשון מהם מנדב. כן. הוא נכנס, אף אחד, כולם פחדו להיכנס, והוא הגיע עד המצב שהוא כבר... עד החותם. המים הגיעו לו עד האף, ובעצם הוא הסכים... במסירות נפש. למסור נפש כבר על החושך הזה, אבל הוא עדיין האמין שמתוך... אתה לא רואה שאתה מת? זהו, אתה מת, זה גמור. זהו, אנחנו גמורים, חס ושלום. לא, השם יציל אותי. השם, וראו את זה גם משוער, אני אומרת את זה גם לעצמנו. עכשיו שאנחנו... צריך להיכנס לים? אנחנו כבר בתוך הים, והמים הם עד לפה, לכולנו. אני אשאל אותך שאלה פשוטה, שים לב. ואמיר גם עושה שאלה אחת. כן, אז אני... I'm just gonna say something and then I'll let you... תשמע, לפני שאתה מנגן, שים לב לאברהם אבינו. אברהם אבינו נלחם בנמרוד. נמרוד הוא הבונה החופשי, הפרה-היסטורי הראשון, שכך כותב אלברט מקי, מני פיור, ככה כותבים בכתבים שלהם, שהוא הבונה החופשי הפרה-היסטורי. אברהם אבינו נלחם... הוא רוצה ממשלה אחת, מערכת משפט אחד, אב ונבננו עיר ומגדל, כן, שפה אחת, דברים אחדים. ובא אברהם אבינו ונלחם בו, כי הוא נלחם בקדוש ברוך הוא, הוא רוצה לנתק את האנושות, ולומר אני האלוקים, מי ששולט בהיסטוריה, זה אני, זה לא אלוקים, אז הוא רוצה להסתיר את אלוקים. נמרוד, הכיר את בורו ורוצה למרוד בו. בא אברהם אבינו ומוסר נפש, כדי להראות לאנושות את אלוקים. ולחבר אותם כדי לתקן את חטא הצדת ואת הניתוק הזה שנוצר על ידי החטא הקדמון. וגם כך אפשר להבין את העקדה, הוא לא רוצה סתם לשחוט את בנו. הוא הבין שאם באמת אברהם אבינו היה שוחט את הבן שלו, יודעים מה היה קורה? זהו, זה הכל, העולם היה מתוקן, חטא הצדת היה מתוקן לגמרי, והיינו חוזרים חזרה לגן עדן וקדם. והוא רצה לעשות את זה, פשוט רצה לעשות את התיקון. וגם שרה נורא נורא פחדה שזה לא יקרה, כי הנה, אברהם אבינו עושה את התיקון השלם. ואז המלאך אומר, קצור. אבל המסירות נפש של אברהם אבינו, התחייבת להיות תבועה גם בנפשנו, כי אנחנו הבנים שלו. אם לא, אנחנו כנראה ערב רב או משהו, אנחנו כאילו, לא תראה לנו, אין לנו מתכונותיו של אברהם אבינו. אבל גם יצחק מסר נפש, הוא הבין שהוא צריך כדי לתקן את החטא של האדם הראשון, כי האדם הראשון הגביר את מידת הדין על מידת החסד. ואברהם אבינו הוא חסד, והוא בעצם מידת הגבורה. וצריך להגביר את מידת החסד על מידת הדין כדי לתקן את החטא של אדם הראשון. הוא יבין שכדי לתקן את החטא הצדד, הוא צריך לשאול את צווארו. והוא מוסר נפש.
ואם יש לנו מורשה מאבותינו איזושהי תכונה, זה מסירות נפש. וכן יעקב אבינו נלחם עם לבן, ונלחם עם שרו של עשיו, ומסר נפש. ולכן עם המלאך, כן, לכן 490, עשיו בא עם 490 אחרי שהוא נאבק עם המלאך, אחרי שהוא נאבק עם לבן. ואגב, סתם שתדעו שלבן היה מחשב כזה גדול, שעשיו פחד להתקרב לשם. לכן במשך כל אותם השנים הוא לא התקרב לשם, כי לבן היה לוקח את הגולגולת שלו, בחור, ועושה ממנה עבודה זרה, כדי להקריב את הקרובת לעבודה זרה. ואם אתה ממשיך הלאה, דוד המלך נלחם בגוליית, במסירות נפש. לנו יש את העניין הזה של מסירות נפש, מורשת לנו מאבותינו, למען הקדוש ברוך הוא לתיקון החטא, הקדמון של עץ הדעת, כדי לחבר את האנושות עם האלוקות ולהשיג את התכלית שבשבילה נברא העולם, שזה חיבור בין אלוקים ואדם. היו 6 מיליון לא מזמן שאני אומר. אדם? היו 6 מיליון שמזמן, לא מזמן מסרו נפש בשביל העניין הזה. נכון מאוד, נכון מאוד. ואנחנו לא נגענו. כן, אבל מה שקרה זה שהשש מיליון האלה, הם, אל תשכח שאחרי שיש לנו תנועת ההשכלה, ואחרי שברלין היא ירושלים, ואחרי שאנחנו היה יהודי בביתך, וגרמני בצאתך, כן? ואדם בצאתך, כאילו שאדם זה לא יהודי, ואחרי שאנחנו מתבוללים בגרמניה, והולכים ונכנסים לתוך כל ה... אני בטוח שעם כל זה, כן, איך אומר דוד המלך, נותן לך את התשובה. כל רעמך בגלגל, תתלה את זה בגלגול, אתה יודע מי היו אנשים הלפני. כן, כן, זה בדיוק העניין. זה כיוון אחר, כיוון אחר, הנשמות כעבדות. עוד פעם, אין עונש בלי אבון. ברגע שיש אבון הדור, גם צריך להיות אבון הדור, מעבר לנשמות האלה שהם צריכים להיות תיקון בגלל שהם היו בדורות אחרים. אנחנו לא יודעים על זה לעולם, אנחנו לא... What do, you're a bit of a teacher for me for this, I'm sure. What do you do with all the sheker, like since I'm little, sheker after sheker that people gave me and fed me, that it leaves a bitter taste in your mouth and it continues. And it's like, what do you do with it all? You know, like, there's many like after you do tshuva, it's still, we're still there, it's still there, yeah, it's still there, and it's, you know, less of course, but still, it's, you know, when I spoke about the soul, the Shekhinah that left the world after the ancient sin of Adam and Eve in Eden, then there is 7 different kind of lies that covering earth that you have to be able to pass through the veil to see reality. And for example, when you speak about the new world order, it's people don't realize that there is a deception here, that people are trying to depopulate humanity and to operate and to create the Nimrod type of world, and they're operating with that and flying with that, and they don't understand that the injection that they call vaccine are basically an operation to depopulate humanity, and they start their action.